האם אני אהיה פחות גבר אם אני אעשה שירות שהוא לא קרבי? אני חושב שבאיזשהו מקום כן. רציתי ללכת לקרבי כדי להוכיח לעצמי שאני יכול. להראות למשפחה ולחברים שאני יכול. והכי חשוב, רציתי להפוך לגבר גבר. זהו יום ההכנה לקראת גיבוש ליחידות קרביות. והנערים האלו יעשו הכל כדי להתקבל לאחת הסיירות בצבא. מבחינתם, זה חלק מבניית הגבריות שלהם. מבחינת הצבא, אלה הם רגעי השיא להחדרת המוטיבציה. השירות המשמעותי ביותר שתורם ליכולת של צה"ל זה השירות ביחידות הקרביות. נתחיל מזה שילדים בישראל סופגים כבר מינקותם כל מיני מסרים שקשורים בצבא. המסר הראשון והדומיננטי מכולם אומר שכשהם יגדלו, הם יתגייסו לצבא. מסר נוסף הוא שהצבא הוא השלב בחיים שאמור לבגר אותם, שאמור להפוך אותם מנערים לגברים. כן, אני רוצה כאילו קרבי, אני רוצה סיירת. תמיד רצית להיות קרבי? כאילו תמיד ידעת שאתה הולכת? כן, כאילו רציתי את זה מגיל קטן. בעיקר בשביל עצמי, אני רוצה כאילו להוכיח לעצמי שאני יכול, ואני רוצה גם לתרום. זה חוויה כאילו שאני כן רואה הרבה אנשים שאני מעריך שהיו בקרבי ושמדברים על זה בתור משהו שמאוד ביגר אותם ונתן להם יכולות לחיים ושפר אותם לרציניים וחיים, משמעת עצמית, מוטיבציה. הם מגיעים לצבא עם איזושהי ציפייה, עם איזושהי מוטיבציה. לשרת בצבא לא רק בגלל שהם תורמים למדינה ככה, אלא בגלל שהם מעצימים בעצם את האישיות ואת הזהות הגברית שלהם. כמה זמן אתם כבר יודעים שאתם רוצים להיות קרביים? 4 חודשים. תכננתי למודיעין ועברתי לקרבי בסוף. זה לאתגר את עצמי חד משמעית, לעשות משהו שלא ציפיתי מעצמי שאני יכול. מגיל מאוד קטן, הבנתי שאני רוצה להיות בקרבי, מגיל 10 בערך. אני חושב שתפקידים קרביים יכולים להפוך אותי לגבר גבר, מה שנקרא. אצלי זה גם התחיל בגיל מאוד קטן, משהו כמו גיל 10. אבא שלי רק קצין, כאילו בצבא, קרבי. הוא אומר שיהיה קשה לי, וזה, אני חושב שאני מפונק. מה אתה הולך ללמוד מהשירות או מה... על עצמי הרבה. ולהראות לכולם שאני לא מבין לפונק. אז לא פעם, ההוכחה לגבריות אינה רק עבור עצמך, אלא לסביבה הקרובה ובמיוחד למשפחה. גם כפיר, ששירת לפני עשור כקצין קרבי בחברון, מדבר על תפקיד המשפחה בעיצוב החלטתו לשרת ביחידה קרבית. יואו, אני כן צריך ללכת להם סיירות? יואו, אני לא אהיה כמו אבא שלי, כזה... מה, כאילו, שוב, מהסיבות האלה של למה, אבל... האם זה כי אני לא יכול, האם זה כי אני מפחד? מה, אני מפחד להיכשל? איך תחזור הביתה אחרי זה כשאח שלך ככה ואבא שלך ככה וזה ואתה לא? קשה. אני לא חושב שהייתה אופציה מראש שאני לא אלך לקרבי. האם אני אהיה פחות גבר אם אני אעשה שירות שהוא לא קרבי? אני חושב שבאיזשהו מקום כן. החפיפה הזאת בין גבריות לצבאיות או בין חיילות טובה לגבריות אידיאלית מתקבלת כמובנת מאליה, כמשהו שאי אפשר לערער עליו. עכשיו, לצבא יש אינטרס לשמר את הלוחם הקרבי בתור האידיאל, כי הוא צריך למשוך אנשים לתפקידים האלה בסופו של דבר. הוא צריך לאייש גם את המקומות האלה. ולהגדיר אותם בתור לוחמי חוד ובתור... כאילו כל הזמן יש מאבק על הגדרות פנימיות, איך בכל זאת להגדיר אותם בתור שיא הפירמידה, בתור הטופ שבטופ? הכשרה צבאית בנויה כסדרה של מבחנים שמעורב בהם סבל פיזי וסבל נפשי, ומי שעומד במבחנים האלה אמור לעצב לא רק את הגוף שלו כחזק, שרירי וגברי יותר, הוא אמור לעצב גם את המבנה הנפשי שלו, גם את האישיות שלו, תכונות כמו כוח סבל, שליטה עצמית, יוזמה, אחריות, כושר מנהיגות, כל התכונות האלה שפסות כגבריות מובהקות וכגבריות רצויות, לא רק בחיים הצבאיים, אלא גם בחיים האזרחיים. אם יש לך מקום, תיקח אותו. נראה לי מין, אולי
דחיפה כזאת של גברים, כאילו להיות הגבר החזק וכל זה שהרבה יותר נמדדים בכמה אתה עובר גיבושים, כמה אתה חזק. אם תשאל אותי בתור אביחי הפרגמטי, מה הייתי רוצה שתהיה מימוש הגבריות שלי, זה לא הצבא. האם בתור אביחי רגשי, מה יכול להיות ישפיע עליי, כאילו שאני אחשוב שזה תהיה מין מימוש של הגבריות שלי, כן? כנראה שזה משפיע. הגנה למולדת, שמירה בתוכן המדינה, מסתבר שהצורך להתגייס לצבא מספק מענה לצעירים בעיקר כדי להוכיח את עצמם, לצבור חוויות, להתפתח אישית, וכמובן, לעמוד בציפיות של המשפחה והחברה. מה הצבא עושה? הוא ממשיך לעבוד על היוקרה של הקרביים, יצור של פטריוטיות ונאמנות מצד אחד, ויצור של התמונה של הרווח האישי לכל אחד. כמו שהוא אמר לך, אני רוצה להתמודד עם אתגרים אישיים, אני רוצה לבדוק את גבולות היכולת שלי, אני רוצה לראות אם אני גבר-גבר. זה נופל בדיוק בגיל הנכון לבדוק את הדברים האלה. התאמה מושלמת בין המטרות של הצבא והגיל שהוא חוטף את הנערים. אז קיים קשר ישיר בין המוטיבציה של צעירים לשרת ביחידות קרביות לעיצוב הגבריות הישראלית ולצבא. יש אינטרס לשמור על הקשר הזה ולתחזק אותו. בפרק הבא נעסוק בהשלכות שיש לשירות הצבאי הגברים בישראל והשפעתן על הבנת הגבריות שלהם.